נמאס לכם החרא הזה של לחפש מנקים לבניין? בואו אני אראה לכם איך אנחנו עושים את זה, בואו. אז כמו שאתם רואים, הבטחתי לכם שאני אראה לכם מה אנחנו עושים, תסתכלו על הבריכה, תסתכלו איזה יופי, הכל נקי, מצוחצח, בריכות, חדרי כושר, הלובי של המגדלים, תראו את הברק, הכל זורם. יאללה, בואו אחריי. בואו נרד למינוס. אחד הדברים שהכי חשובים בניקיון של בניינים זה המעליות. 1,000 איש ביום נוסעים פה, זו תחנה מרכזית. 3 פעמים ביום לפחות, delicious. חניונים. תראו את הברק. מנקים עם המכונן. אופה. I'm from the company. Oh, From the cleaning company. oh, nice. Everything good? Yeah, everything good. Yeah? Can you drive a little bit? Oh, I drive with you. I don't know. No, not you. Everything's okay? Yeah, You need something? that's okay. All good? Yeah, all good. Thanks a lot.